שאלה, אז אם כולם רוצים להגיע למקום הזה, לרגע של כאן ועכשיו, ולהיות שם כל הזמן, לא, אני לא רוצה להגיע לשם. אז זאת אומרת, רגע, זאת אומרת שאנחנו גילינו שאתה לא באמת רוצה להפסיק לסבול. כי בכאן ועכשיו לא סובלים, בכלל. זה לא קיים. לא קיים שם. לא מעניין, אני מסביר לך עוד פעם. בכאן ועכשיו לא סובלים, בלא כאן ועכשיו סובלים. עכשיו אתה אומר, לא מתאים לי לא לסבול. לא, אני מסתכל איתך עוד פעם, אני רוצה בכאן ועכשיו לסבול ולא לסבול. בסדר? יש לך כזה. אני לפעמים שקוראים לי דברים, פעם אם הייתי מתעצבן, נאורתי כאילו פול קולי וזה, וכאילו לקחו לילד את הצעצוע, אז זהו, כן, קצת גם בעס, אבל אני מסתכל על עצמי, יואו, זה התנסות, אז זהו. ובמה זה תלוי? אה? ובמה זה תלוי? רמת המודעות שלי, ורמת, כאילו, אם זה בורח לי או לא. ובמה זה תלוי? הוא מנסה להתחכם, הוא אומר, תראה, זה לא רוצה, אתה לא לסבול, אני לא רוצה. שנייה, אני רוצה להסביר. אבל לא יודע, אני התחלנו הפואנטה נתנו בהתחלה, הפואנטה... אין פה עכשיו פואנט, פה גם סתם. תקשיב, בן אדם בא לחדר כושר. עכשיו הוא רוצה להתאמן במר עולם. הוא אומר, מה המבחנה, מה בסוף צריך? בסוף צריך להרים את הרכב? אני רוצה להרים את הרכב עכשיו. הוא אומר, אתה בטוח? הוא אומר, כן. לוקחים את הרכב, שמים לו על הראש, נמחץ. הוא אומר, תעיף את הרכב, תעיף את הרכב. אז הוא אומר, לא, תראה, אני לא רוצה את הרכב בבת אחת, אני רוצה שתשים לי אותו בלי שימחץ לי את הראש. אומרים, הלך לכם דרך כושר, להתאמן במשקולות הקטנות. לכן עבר מנושא. אתה לא אומר תשובה, אתה יודע, אם אתה שואלים אותי... אני אתן לך. שואלים אותי, איך עושים סנפלינג? ככה. אני מסביר לדענם בול, שלב אחורי שלב, שלב אחורי שלב, שלב אחורי שלב, עד שהוא ילד ביד. והוא אומר לך, לא, אני רוצה לחבר אותי עכשיו לחוטים. לא, אל תבלי, זה בחבר אותי לחוטים. אז אני יכול לחבר אותו, עליי, אני אראה. שנייה. לא, אומר לך, עוד לבד, רוצה לדעת. אתה מתחכם איתי כל הזמן. אתה מתחכם. אני כבר עושים שיחה, אני שאלתי שאלה, זה תמיד, זה ברור, זה גם יפה, כי זה גם פתח את המוכר, אז זה לא בא, מבין. אין שאלה? לא עובד, זה אפילו כבר. שאלה פשוטה, מה אני שאלתי? אני אתן לך תשובה פשוטה, אין הבדל בין שאלה. אין הבדל, אז אין הבדל בכלום. נכון. יפה. יפה. רק אני חשבתי לשאול, בדרך כלל אני רואה כמה פעמים שלא שאלתי, כי אמרתי, ידעתי שאני מקשיב, זה לא משנה את זה. תקשיב, אני אגיד עוד פעם. כל פעם נתפס קצת. אז בואו שסתם עכשיו אני רוצה, איך, אם אין הבדל, אין הבדל בין זה, בין דוג, בין דבר, בין זה, בסדר, נכון? כן. אם אין הבדל, אז אין שום שאלה בכלל. כי אין הבדל, איך אפשר לשאול שאלה אם אין הבדל? כן. זה לא אומר לשאול שאלות. לא, לא, אל תעשה לי טובה. אני לא עושה לך טובה, אני בתוך עצמי, שאני שואל לך שאלות, כאילו, אני לפעמים צוחק על עצמי. גם אני אדיח לך. מה אני שואל אותך שאלה? מה אתה כאילו תגיד לי? אתה גם לא תענה לי אף פעם, כאילו תשובה, כבאחדות, אין תשובה סופית, ויש כן אחוז, ולא מאה אחוז. תמשיך, תמשיך. וזה שם אני, כאילו, אין שאלה. למה אין שאלה? מה השאלה שלך? מה השאלה? מה אתה רוצה? עשית לי סרט עכשיו, אני אדבר. אני אתחיל. איתי. מה אני אספיר על מה זה קיום ומה זה אין קיום? מה זה ש... אני אתן לך שאין הבדל. זהו, איך אין הבדל? אמרת, אני רוצה, תעביר אותי את המסלול האחרון, שמתי לך את הרכב על הראש, אין הבדל. זה מצוין, זה עכשיו שנייה. אני לא מצליח לפות את זה. אז בואו נראה, כאילו, עכשיו אני אלך את זה לעולם הפרטי שלי, בסדר שנייה? כן. זאת אומרת, שאני מרגיש את התחושות, כאילו, את התחושה שאני קיים, זה גם נכון, וגם לא נכון. אין הבדל בכלל בין כאן ולא קיים. זה שאתה חושב שזה נכון ולא נכון, גם זה שרוי. אין הבדל בכלל בין כאן ולא קיים. תקשיב, אתה מתחכם, רגע, אתה מתחכם, אני מסביר. לא, אני בשיא הרצינות, אני ממש לא מתחכם. מה זה כשאני עושה ככה? רגע. מה זה כאילו, אני מרגיש תחושה של משהו? אין הבדל בין מרגיש שלא מרגיש. תקשיב, רגע, שנייה. כשאני... תקשיב, מסביר לך עוד פעם. גם אתה יודע, גם אם יפול לך זה על הראש בטעות, גם אני הבדל. עכשיו בוא נתקדם, תקשיב. כשאני אומר לך שאין הבדל בין כאן ללא קיים, זה בעצם מנטרל את כל ההבדלים. נגמר, אתה לא יכול להגיד לי, אם אין הבדל, אז איך משהו? אז עצור. רגע, זה לא עצור. עכשיו, מה זה הדבר שבי שמבדיל? אין, אתה עוד פעם שואל, מה זה הדבר שבי? אמרנו שאין הבדל, בין שום דבר לשום דבר. אין בי, אין דבר, אין שום דבר בכלל. סגרנו את הנושא. תחזור על זה עוד פעם. התשובה. טוב, בסדר, התשובה. אין הבדל, זה כאילו גם השאלה וגם התשובה. כשאומרים אין הבדל,
זה נגמר. זהו, סגרנו, אין אני, אין דבר, אין מרגיש, אין לא מרגיש, אין יודע, אין לא יודע, סגרנו, אין הבדל, סגרנו, זהו, אין הבדל, סגרנו, סופי. עכשיו אני אסביר, עכשיו, מה הרעיון? הרעיון זה כמו לתת לך את ההר, להגיד לך, תחזיק. אתה אין לך מה לעשות איתו, כאילו, אתה זורק אותו הציד, אתה לא יכול לתפוס אותו. אתה אומר, אני רוצה שתיתן לי גם את הכלים לתפוס את המידע הזה, לחוות אותו. אתה אומר, נתת לי, אתה שואל מה זה קיים. עכשיו, שנינו יודעים שאתה לא רוצה תשובות שעליהם יהיו עוד שאלות. אתה רוצה תשובה שלא יהיו עוד שאלות. אתה רוצה תשובה שלא יהיו עוד שאלות, אין הבדל מכאן או לא כאן. עכשיו, אתה אומר, תראה, תשובה יפה, וואלה, אם באמת אין הבדל בין כאן ולא כאן, באמת אין לי יותר שאלות. אתה אומר, אבל מה הבעיה? הבעיה שכשאני מסתובב החוץ, אחורה, צובטים אותי, אני מרגיש. אני מבין שאין הבדל, אבל אני מרגיש את ההבדל, נכון? עכשיו, פה צריך עכשיו לעשות מהלך שיגרום לך להחזיק פה את הדבר עד כדי כך שכל כך תהיה בו, עד כדי כך שיצבטו. אתה תרגיש ולא תרגיש הבדל במבדיל ללא מבדיל. לא שלא תרגיש, אתה תרגיש, אבל לא תרגיש שיש הבדל במרגיש שלא מרגיש. רגע, ובשביל הדבר הזה עכשיו צריך את הסיפור, שאני מסביר לך, תתחיל מההתחלה ותהיה אותנטי ותתחיל בבסיס, אתה מבין? כי השאלות האלה יובילו אותך באמת להבין את הדבר. הבנתי שכאילו אין הבדל, אין הבדל מצוין, אין הבדל, זה הבנתי, זה שאני לא יכול להכין, גם משהו מצוין. תקשיב, אתה מכיר בסיפור על משה, שאומר לאלוהים רוצה לראות אותך, אמר לו ראית את אחוריי, פנה אלוהי ראו, נכון? תסתכל עליהם אחורה. עכשיו למה הדבר דומה? נגיד שהתשובה נמצאת פה, ואתה נמצא עם הפנים לפה. עכשיו, אתה כדי להסתכל, אתה צריך להסתובב. תבין, השמיים אלוהים אמר לו, אתה תוכל לראות אותי ככה. מה זה ככה? סתובב, סתכל. נכון? יש, אני כאילו מסתכל, יש אני מסתובב ומסתכל. עכשיו, ברגע שאתה שואל אותי, תגיד לי, מה זה קיים לא קיים? אתה נמצא פה, אתה מסתכל לפה, אתה כזה עושה טובה, מעיף חצי מבט אחורה. אומר לי, תגיד לי, מה זה קיים לא קיים? אני אומר לך, כאילו, מהחלק הקטן שבך שמסתכל לאחורה, כאילו ככה, בסביב, אני אומר לך, אתה יודע, אין הבדל. אבל מה קורה? פה החלק הזה מסתכל לשם. אומר, רגע, אני מבין שאין הבדל, ואני מרגיש שיש הבדל. אני מסביר לך, תקשיב, אתה רוצה? עכשיו אני אומר לך, תראה, בסוף אתה צריך כולך להסתובב, ואז אתה תראה, וואלה, הנה, אין הבדל. ואז כולך שם. אתה יכול להגיד ספר, כאילו, וואו. רגע, תקשיב. רגע. לא, רגע, ולכן יש לנו את הדרך הארוכה, שבה נגרום לכולך להסתובב, וכשתעמוד, אז תראה, קיים, לא קיים, אחד, נגמר השאלות, סופי. תבין, אבל אתה כרגע כאילו שואל. מסוים, אתה טוב, אתה רואה מוזמנתי. אתה יכול לתת לי, שמע, שי, תפתח את הדלת, תראה את למטה, שי, תרים את הכיסא ימינה, תרים פה שמאלה, בלי סיפור שכאפשר לעשות את זה. נותן לי כבר, נותן לי. תן לי סיפור, או. כל מה שאתה. זה נכון בכלל? לא, זה נכון בכלל להגיד, תן לי אורות. אין, כבר נותן לך את האורות. כל מחשבה שקופצת לך בראש, תשאל את עצמך, האם אני בטוח במאה אחוז שזאת האמת? לא, מהאוטומטי ישר, כל מה ששמעתי קרוב. כבר עכשיו אתה מתחיל לדבר, אתה בטוח מה שאתה אומר עכשיו? מה שאתה אומר עכשיו, אתה בטוח? כמעט בטוח. אני אשאל אותך אם אתה בטוח בכל דבר, אתה אומר לי לא, אני אומר שאתה בטוח, כן, כמעט בטוח. כל מחשבה שאולי אני בראש, הכל מחשבה. תקשיב. שמע, קודם כל, אני לא יכול להיות בטוח בכלום. אתה בטוח בזה? במאה אחוז, לא יכול להיות בטוח בכלום. במאה אחוז, אולי כן. אולי כן. אני מחליט שאני לא בטוח בכלום. זה אני מחליט. למה? כי אם אתה אומר שלי פה קיר, אז אני נכנס, אני אומר רק שנייה, זה המוח שלי שרואה קיר, ומי אמר שהמוח שלי נכון? המוח שלי רואה רק כאילו דואליות. אולי יש דרך. אולי יש דרך. ומי אמר? נו. אולי יש דרך להיות בטוח ואתה לא מכיר אותה. מהעולם שלי? אה, מהעולם שלי, אם אני בטוח, אני בטוח מהעולם שלי, אני לא בטוח מהעולם שלי. אין דבר כזה בטוח, סגור. אין בטוח, אין דבר כזה, אפשרי. אבל מה שאתה אומר... רגע, שב על הכיסא. שב על הכיסא, יושב. הנה, ראית כבר יושב. חסכנו לך את הפעולה הראשונה. תסתכל, עכשיו קופצות לך מחשבות בראש, מזנקות. קיים, לא קיים, רוצה מחשבות. רגע. לא משנה, קופצי רצות, כמו... לא, אצלי לא רצות. באמת, אני לא צוחק. אין לך מחשבות. הם עובדות לאט. אין בעיה. באמת. רצות בקצב איתי. רצות כמו אלה שרצים בהליכה. לא משנה, רצות כמו צו. בסדר, לא משנה, רצות, אבל עוברות, מטיילות.
עכשיו, אתה כל מחשבה שבאה, אתה יש כמו את האקדחים, אתה עושה כזה, כמו שיש ברקוד, ברקוד, צ'אק, בודק, כל מחשבה שבאה, בטוח שזה נכון, בטוח שזה נכון, בטוח שזה נכון, אם אתה עושה את זה מספיק פעמים, אתה מגיע לאיפוס מוחלט. זהו, אני אומר לך, אני מסביר לך. רגע, זה, אם אני בטוח שיש לו מפה? אני רוצה להסביר משהו, תקשיב, כי החלק הזה, יש את החלק הזה, וזה החלק הזה. בחלק הזה, זה החלק של, אתה יודע, נראה לי שזה ככה, לא בטוח נראה לי. החלק הזה, תקשיב, אם זה אני לא בטוח, אני לא בטוח. עכשיו עולה לי מחשבה קריר, האם אני בטוח שקריר? זה כל מה צריך לעשות? כן. אני מרגיש את היד, אני בטוח אני מרגיש את היד שלי? נכון, יפה. ככה, כל מחשבה. פשוט. אם אני מדבר איתך, אני בטוח שאני כאילו שאני מדבר איתך? זה מה שאני צריך לעשות? כן, זהו. הדבר הפשוט הזה, כל היום? הכי פשוט. בוא נפלוק 10 ימים. בוא נראה מה יקרה. אבל אתה מתחיל את זה עכשיו. אני מסביר עוד פעם. לא, יש את האזור של היד. זה נראה לי פעולה כאילו שהיא די פשוטה. נכון, הכי פשוטה. יש, אבל היא יכולה פעולה מאוד משעממת. כאילו עם הזמן היא הולכת כאילו... היא תשעמם אותך עד כדי כך שלא תדע שהיא משעממת. אתה בטוח שהיא משעממת. בסדר, בוא נראה מה זה. היא תשחרר אותך מהצורך לא להשתעמם. אני מסביר עוד פעם, והאזור הזה, זה האזור של האמונות. אני מאמין ש, אני חושב ש, אני מבין ש, אני יודע ש, סיפורים. אפשר לקצר פה את האזור? אפשר. אתה רוצה, אני אקצר. אני לא יודע במה אני מאמין, אני לא יודע מה אני רוצה לקצר. אתה רוצה לקצר, תרוץ יותר מהר. מסביר לך. אתה רוצה לקצר, תאמין לי שאין שאלה. אתה אומר, לא מצליח. לא מצליח, שאל שאלות. רוצה לקצר, תבוא יותר מהר, תבדוק. מה הבנת? הבנתי שקודם מחשבה שעולה לי לראש. לא משנה איזה מחשבה. לא משנה איזה מחשבה. תבוח, אני רוצה לך תבוח. מה זה מחשבה? אם אני מסתכל עליך, אני אומר חלום. מחשבה. זה חלום? נכון. אם אני מסתכל עליך, אני אומר, רגע, זה רב ידיעת? לא. סתם. כאילו, זאת בחורה יפה? מי אמר שהיא יפה? זאת בחורה יפה? לא, מי אמר. מי אמר שאני רואה בכלל בחורה? מי אמר שכאילו יצא כמו בחורה? מה שאני רואה. כן, כן, בסדר, אבל אתה תוכנס עוד מי. לא, השאלה היא, אם אני רוצה שנייה... זאת הדרך. שנייה, אם עכשיו זה טלפון, ואני אומר, אולי זה לא טלפון, או שאני גם צריך להיכנס עוד יותר עמוק. תקשיב, אם יש לך התלבטות, אם יותר עמוק או לא, תיקח את יותר עמוק. לא, אז עוד, אני יכול להגיע... לא יודע מה, אני איזה טלפון? אני אגיד לך לאיפה תגיע, תגיע לאיפוס. לא תדע אותו שום שאלה. אם יום אחד אתה תחווה שכל מה שאתה יודע זה דאווין אחד גדול, אז לא תהיה לך יותר שום שאלה ברצינות, אתה לא באמת תשאל. תקשיב, אתה יכול לשאול. אני לא לוקח אותי בעצמות בכלל, כי אני לא יודע מה להיות. וכם את זה אתה לא לוקח. לא, שנייה, בעשיית כמה גם הוא לא שם. אני לא יודע מה... תקשיב, תקשיב, אולי מישהו כאן לשמוע אותי בחוץ, תגיד זה בענה, נראה מה... חי באיזה רן עליהם, לא מצא את עצמו. תחת, לא יודע מה להיות. הרי אני כאילו מחר אני יכול ללכת ללמוד להיות פרופסור, דוקטור, רופא, מחר אני יכול לתת הרבה דברים. אני השאלה שלי, מה אני רוצה להיות? אני בא...